לא במה שכוסו בגודל, מה שזו שונו איכנים על שום מה, על שום שלו יספיק, סקר של אביסיינה ואחמיד, כגורשו ממצרים, דמשמע, או אילו לא יגורשו, יספיק לאחמיד, אבי לאדמן? כי תתוירה, פרש סב, דף יוד א', עומד בייז, טור גימו אסטוס, כי תתוירה עוד ידע דף, עוד דרי, פיר טורים, הזדדרית הטור. יו, ירוטוס? פרש סב, דרשת מיימר פין פסח. לא במה שכוסו באגודה. דורינו מוטוס דורינו? לא. לא במה שכוסו באגודה, מה שזו שאנו איכנים על שום מה? על שום שלא יספיק חולו, כי גורשו חולו. למשמע, או אילו לא יגורשו, ויספיק להחמיץ, או יויכנו חומץ. אז זה לא שזה פטייש פון דיברתא. דיקה שאיז ולא כבר נצטבו באוסר לחוידש הזה, חולו, על מה תעשו מרוירים יוכלו? לא שזה דרגבן גלייך, noch fahr rausgehen von Mitzrayim, fahr alles Ding, hat nicht schon angesagt, aber macht es immer rüber, wie ich lue. Das ist mir die ganze Frage, die ich nicht mehr bekomme, ich kann das sagen. Die Schöne steht, dass das ist in Ramban, ich kann das sagen. In Ramban steht, dass sie als Schema aussieht. Wie bald das später ist, wenn die Gursche mit Mitzrayim, hat sich der Rebisch der Trill angesagt, ich will das in Matze. די דאַכטער שטייט. אבער זאַ קאַשע מיט דער טערט, יא. נו. ביגעמ די דויערס ניט שטאַב, וואס איך וואס יום זאָל אין מאטע בבטייכן. דאס איז אין געבנט פאר די ganze מייזן פון פאר איז יאס מיט ריימ. דאָ מוז איך זאגן דאָ גלומאַט זאָל איז. איך וואס ביז זאָגט מען אין אַ גאָד זאָגט מאַט זאָל איך נאָך נאָמע שם שלו יספיק. ובפוזיק עצמו יש להובין שהציבי של הדוירויס או יזיך על יציאס מצרים. אז זה שדוח דה פנוח על דח פשטי, בוס. פוזיק ומתוי שזה דגן צריני ומיר אום דמציבי פונס ומעצה יזיך על יציאס מצרים. ועלוי פסח מצרים ואין ינדוי גיסו חומץ אלו יוי מאחות כדיסו בגימורי. מרד בגנמיסו ונשתסן חומץ. Der Riesa, wo nicht essen kommen, ist ich jetzt erst mit Reim. Die Kasche ist, dass ich mit Reim allein, ich besser mit Reim allein, steht in dem Morgen, also der Riesa kommt, sie gewinnt noch einen Tag. Ja. Was er geht auch sagen, also die eine Kasche vereinfacht die zweite. Wohin gehen? Der besser mit Reim in der Neue, Geloje Mechot. ולכן דווקא כגורשו, ומחמא זהו שאוכלו מצה גם בשאר עם מויס הפסח. וכן כוסה בן בזרוכי פרשס ראי, או פוסקי בחיפושים יוצאוסו. בו זוקטר כזה, אז מצד המציבו, יגבל הציבו נורא פרשטנטוק. אבל דוסבס כגורשו במצרים ולא יוכלו לסממיה, ומזה הגנצה זים תגד גגשן מצה. Das, was mit Essen nicht gibt, das, was sie da erzählen, von Essen macht, die ganze sieben Tage, das sind das Gegurschen mit Mitzrayim. Ja. Aber beginnt, als sie schon die Teure sein, ja, mit dem Sicher ist erst Mitzrayim. Wo sie kommt, ich sehe, dass als das steht, Maas ist schon noch nicht mal schon mal, als schon schon ist, geht es gar nicht auf die Maas, darf ich von der ersten Nacht. Maas von der ersten Nacht ist da Zivu, ja viele, aber nicht mit der Dizias Mitzrayim. Aber Bichlau Matze ist das Keudel Siebentag, das ich gewinnt, dass ich zu lieb, bei Leibas, ich gewinnt, jetzt hier mit Mitzrayim, weil ich auch nicht mehr.
אז אוק בכין כוס ואחר מזרוחי, מזרוחי שתיכת הזה, יו. על פוסק כי בחיפוסים יוצא סו. ואפו ביקין, הסיבה של הדיר, זה היה יומים, דוס של זכר ליציאס מצרים, בסגיבן הזה המעצב. ולאובין קצת, עניין אכיל הסמצה. ושפשטים, בו שדו דוגש, שתיתה כבעלה, בו שתנפשט שתית, אז בעלה, כי גורש אמות, שכן לא יוכלו לסמאמי, אמות, שכן כדי סבן חומץ, דאב כדויון, דסי גוון גיח. אבל שפשטים דם עניין, מעניין ארוך נבוסי לקטן דם. יש להגדים עניין מוידים לשמחו. אפטרון צרן פריה בגדמיין פרנסימחה. was it das simche nu simche bin alle das er sag was alle bin sein das simche aber was ist das simche sehr sag menschen was haben probleme mit teilweise mit alle sachen aus weil sie suchen simche und aber man sie weiß nicht was ist simche jetzt lag die mir mehr den simche schicker am ja die ובחינס השמחה, הוא כתכסים בשמחתו בחגכו. בוא עשית השמחה. דוקטר שעוז הוא זמן גילוי מויכין דאימה, דיינו מה שאימרים באלל, מוישי והקרס הבייס, אימה בוא למשמחו. נוח השור הנורם פרוביר מאז בזיין. והנה בשבס הוא גילי מויכין דאבה, ואין יויסר אלי יוינים, ואין שום גילוי שמחה כביום טב, אז דוקטר, העניין יסוידי. צדו שבס וצדו יום טב. שבס, נשתוק מצווה שמחה. דוינק. יום טב, יזדו המצווה שמחה. בו שזה חיליק משמחה מתוינק, בו שזה חיליק משבס מת יום טב, יזדו יסוד, בו ששתי דו על פי קבולה, על פי... אז פרנן... Aber es voran ime, voran moichin da abe, moichin da ime. Shabbos is moichin da abe, Shabbos is chochme. Und yomtev is bine. Und simche kommt abke von bine. Es man gili moichin da ime, da eine ma shemre baalel, mashiba keras abayis, eima bonim smecho, der inye von simche is von ime. Und ich bin bei Schabes und Gilo im Möchen der Abbe, beim Jäuseren Jönim, bei ihm schon bringen als Gilo Simche bei Jönte. Schabes ist auch bei Jönte. Aber kein Simche ist nicht da. Das ist auch nicht, aber nicht kein Simche. Ja. Ach, oh, in jen, was ist das da? Die geht am Asen sein, wo das ist. Ach, oh, in jen. Kine Biu Maus Möchen die immer Juven beim Menschen Leute, als er ist, bis bringen als bei Gilo Euren Saubuchu. או איך עוד פרינס השטר שיבוס בסדר המדריגס, שאין פרינס המשוחס מאילו לאילו האורה והאורד האורה. פרן הסדר פה נשטר של הסביע הזה סביעת נמשך דשפע. הסביע הזה גייטוס, דו הקלנר המדריגה, נוח הקלנר המדריגה, וידע קלנר המדריגה זה האורף ודאחר המדריגה. אז למה זוג הדוגמא, אין גשמי יש, עידו השמש, הנור נפרנן, דה עוד בסי נשתודי שמש עליין, אבל זה איך תליכתיק. הנור נגיד נאי נשתו ונוכיח את תליכתיק. וזה אלץ, האורה, מסיבת אלץ וינציקה. איז למושל גיטר רן בר המנשן, כמו של שכל במידס, או מידס במחשובה, המנש טרחת פרט מן השכל, ופנדם ואת הנסויר מן המידה, אינגש מסכת הזה. המנש הזה פשטית, אז את כן אין אום פנדם פרנוסה, טרחת הרעין, זה הגודי ביזנס, ואת הנסויר מן המידה, מן הרוצן של דזך. או מידס במחשובה, בשעה שדו המידה, ואת מחשובה, חשבינס, איתו זרוב צריך השתל שלס. von Madrige in Madrige. Sie kohl prina sei stalschelus, derich klar, niko jesch mi jesch. Sie sechli sei jesch, die Mide sind noch a jesch, und an Norden kommt es auch ein bisschen meise, das ist jesch mi jesch.
והבייס, זה הצווית הסדר, זה מה ידום מנה ישתל של זה? אתה עושה, יש מעין ממש, מעין המוחלט. זה סיכום את ההסגלוס, ועושה נשת, וזה עושה נשת דם שירש פונדם הסגלוס. אתה עושה, מתעמור ועד ליכטיק, אתה עושה, יש מעין. יש מעין המוחלט. איזה זה, du sag geht doch reden nicht der ist er sei jomte sagt er bin ich bestaul für das elo baulul ksha olul miskare vel elose memat le mailo inu mashe gesilose velochinu sos besameach boy la lo manana pasu es dom noch al mas bazain inu mashe gesilose velochinu sos besameach boy betei simcha gdoilo kemosh le bel ha melach shiotz menashivio u bo veros neyovim קחתי ישמחה שאול בגולס ניגלס על אוירו אילו של המיילו, תחס השורות בשטל שלוס. ונעשה מרח הגרב בינו ובין אלוסי, ברוח הגמור פונו, בסיסר המדרגל. ועקוד משעתו ובגילו יש לה סוג איך שיוצא מפל על איר גודל, מייבי ליומתו בשביל הגולה. וזהו יומתו בגילו ישמחה, שמבחינה סקר עשה הבייס נעשה עם הבונם שמחו. פירוש, קריקו משפט הנחמו, פירוש כי הקרס מולשנה קורו, המלושן כחולדו, זו הדור הביקרי הבתים, בגמור פרשת פרק בשחיד הפסוחים, פופנס מלכו שמנובש סגויים מדחול בביאק, בפסנויגה, כן פירש בסייפס שושן סוידוי, שזה עמד הרמב"ן. או ביום תבו הועידו למיילו באצילנס פרנסים והבונים, ביני בסוגיה בנוסוף, עוז שאויר נוסוף משטר שבו, בסוגיה בויר נוסוף הניגלו, עוז שאויר נוסוף משטר שבו יורד, עוז בויפה שידור חמור ולפטויזה והסוגיה, משיכולים להשיג. שגידו רב מועיד, עד כי נפח להם יוגן לשמחה, שאוי בחוי של רוי אורי גודל, וגידו נוסף בוחר המסגר לבחינס יש והסוגה. אז עוקת זה, אז הספרן המדרגה פוניסגלוס. בוסי דוסי סגלוס, עוקת אז באמס, איז ידע זכות השוירש. עובר, אז עשאות השוירש, הוא סיברת נוחה ירידה, נוחה ירידה, פנם שוירש, is da weiter da sach von dem Manta Tongeben das was sie geht bei Stauchelis is wenn ich also als der später die Madrige wird nicht klar zu dem Schürisch und da er dem Schürisch is ja mal da wird das Simre Gdoilo da muss sagen המלמד, זוג הרבה, בזוג תירה. זה זוג תירה, כדי אם זו פשטיין, דפורס הרופה תרוגן, דפורס מסבר זין, כדי אם זו פשטיין, ונתרוק תס הרופת, ונעמוד תרוק תרוס הרופת, וסדוין גימורה, אז דרבס את מסבר גיבן, נגור גיבן המתור גמון. דרבות גזוגת, אז יש תהיית עם גימורה, אנוני ולא מתורגמון, ואז גוין את התפקיד של המתורגמון, תפקיד של המתורגמון, זה גוין צומס בזה, אבל זה רבי גזוקת. אז איזה רואי גאין את המדרגה, נוח נידריקה, נוח נידריקה, עקום מנעים, את המס בגבין דיווי, ביז נוח נידריקה. בשעס, אז פשטיין פשטיית, אבל נוח דמוס מזה מסביר, ידע ראינה, פשטיית לא יצאה עם מדרגה. בשעס עבר עקום תונה, דרר, דמוקר, דמוקר, ימות ואת השמחה? איזה שמחה איז, בוז דה מקבו, אז רוב צריך אולול. אילו ואולול איזה הלושן הקדמיינים. אילו דה משפיע ואולול איז דה מקבו. ושאז דה מקבו ואת נזכר צו דה מוקויר, ונדררת איך הרזר וסת נזדררת פריאת, ואת בהם השמחה. דוס אלץ ושאז, דה יריד איז היריד המסודרס מאילו לאולול, Und später kommt man zu, der Olu kommt, kriegt zu die Ilo. Das ist, wie das geht normal. Jon bringt das Simche. Das ist die Madrige von Jomtev. Der Reusbier wird sein, was ist denn der Reusbier? Als Schabes. Schabes, das ruft sich halt Moichin de Ime, das ist Bine, versteht, Abone. Moichin de Abbe, das ist Chochme. Chochme meint im Ozi. Dort ist das die Prinne von nicht verstehen. Chochme meint im Ozi, meint, also versteht nicht.
נחוך ממאין תמוצא, איז ימולט, איז כן שמחה נשתו. נוסי יודו, איז דו ביטל, אז זה הביטל הסוגה. זה הביטל הסוגה. פרנן השתיק למחושי צודם, המקום צפון צום רב, הוא מראה את זה נתאירה, יסברת ברת ה... ברת ה... ארת נאי זכן, אם ארת הוא מפשטית, ברת ה... ברת ממרומם, דוסי שמחה. הנון גית מן הרעין צום רב מאף יחידס, ודורתן איז... Dorten ist man den ganzen Beisbattles. Und dorten, er hat ja nicht kein ganze Tiere. Er hat ja Reus, machen a See. Aber er hat nicht kein ganze Isgallus, kein ganze. Dorten steht er Beisbattles. Und sind nicht kein. Tomata, ständig beim Reben, in jedes Zimmer. אתה גם התנצו, לא צריך שתם שיחל על הזך. אתה רואה גם שפטר עם דרויסן את התנצן. אבל דזיין דגדורט ניס ביס בטלס. דוסיס אבא דוסי חוכמה, חוכמה איסקו יחמה. איסקום תויס הזה, השבס איס איכה ביום טיפ. שבס איס גלוס החוכמה. אבל שמחה, עוד מדווקא בשעשי נידריקה, בשעשי גור איך, וזדו היסבטלס, נשתוק איסימחי איכת. דוסי דחיל כמו שבס מתיומטה, ושבס דוסי מויכן דאבה, דוסי חוכמה, ויומטה ודוסי מויכן דאימה. מויכן דאבה גיד שכה רואי סגור אין אמונה, דוסי זה למי לא מנסה איכו. דוסי זה... יא. יא. מזה נח מולים וניק, אוגלן פירט פה שור איזה. אחו אינדיאן. נח מול מולים, פה שור ספרדם. לובינג צאס עניין אכילס מצה. יש להגדים עניין מוידים לשמחה, שעיקר המוידים מבחינת השמחה, וכדכסי בשמחתו בחגכו, שעוזו זמן גילוי מויכן דימה. דהיינו מה שכוסו בעלל משיב הכרס הבייס ומהבולים שמחו. והנה, בשבס הוא גילוי מויכן דאבה, בהם יויסר על יוינים. בהם שם בחינת גילוי שמחה כביום טב. אך הוא עניין, כי הנה ביו מאוס מויכן דהימה, יובן במשן לא ידע שיש בייס פרינס בגיל אורן סוף בוכו. אורכת פרינס ישתל שלוס בסדר המדרגס, שאין פרינס המשוחס מאילו לאילו. פונאי משפיע את הטוויתן משפיע. הטוויתן משפיע את זה שזכת המקבל, לא זה משפיע הביתה. האורי באורי דאורי. כמו של, שיחל במידס, אז המן שעוד פשטי תשפט בית הנסוירה מתעמידה, ומידס במחשובה, אז עוד הרגש, אפטרון צטרחתם בגנדם, ידוס ממדרגה למדרגה, שכל בחינה זה ההשתל שלו זה דרך כלל, ניקרו יש מי יש. שישאי מדרגה, ותסעק לא גם מדרגה, אז קומצה צווית המדרגה. אבל והבי, זה הצווית הזך, ודוס ילמי למנה ההשתל שלו, תסעי יש מעין ממש, מעין המוחלט. זה גבין עין, פונם זה גבון, דה יש, זאת נשתה פרידי כמדרגה. זה מדרגה פה נסבטלס, זה עין. ואני בהשתל שלו סעילו באולול, כשהאולול מזכר בלילוסי ממטה למיילו, הנה הוא מסיגה סילוסי. בשעה שדר אולול זה מזכר בצודי סיבה, is a teufels die Sibbe. Lochein, usos besameach boi, bat hii a simche gdoilo, kemoshl ben ha-melech, sheyotso men ha-shibyo, ubo veros pnei oviv.
עזרו, עזתם. פריט את הגיבוס הזאת התת, היית עזת אתם תת. הזכחתי את שמחסו עולול, בעיגולו הסניגלו הסעולו, אוי רואי לו, שלמיילו. תחש אשר יורד בשטל שלוס. ונעשה מרח הגרב בינו ובין אלוסוי. ורוחק מויר פונו בסיסר המדרגס. פריט זה גיבן יורד, וסגבור המרח הגרב, ישפט אז הקומת קריק, ידוע שמחה. והכוילו, פרוסי דה שמחה, נשעתו בגילו זה יש לו הסוגה, איך שיוצא מאפילו לא יור גודוי, למי וליום תב, משיבת לגאולו. תנו סבוס מזוק את הכפסח. מפיל את הסגמן פריאת אפילו, כן זה נסכול מה שנשגוון כנוי, אתה נשבוס על זה אז באפילו. aber nur muss er dem euer versteht er das bei Fehler und mei will er jomte schibu de gulo bezeu mi jomte gidu ja simche was das sie mir bringen sa kerza bais nase im abonim schibu a kerza bais im abonim smeiro da tacha zei as pena kerza bais i gebon im abonim pirush ke a kerza mo shna koro ובלושן כחוד הזו הדורה בעיקרי בתים, גמור הפרק בעשר לפסוחים, פוס מינטוס דורת נעיקרי בתים, ייחוד לו בפינצח הנאות, בו שנשתוק הריכטיק הבייס, הבייס נקר, אז זה בהקורו. הקורו איז בו זה כן נשתום קינקינדר. איז עבוד הבייס, זה נשקים בייס כדי בו, דוז רופצח עיקרי בתים. is funa keras dabei is gebong immer bonen is der keras gebong mishibi a keras dabei is immer bonen smecho a friedig bena keras dabei is und nicht das gebong immer bonen smecho ke a keras mlosh na ko mlosh ke khudo zu a dor bi krebatim bigmor pe gbasr de psochi bi prinas malchus shmlobesh es ko yim in de khol be bia be klipas noiga und na norden אז קום תגן יום, תבגי צהרויסת פון קליפה. קיים פירש בספר שושן סוידויס לתלמיד הרמב"ן ז"ל. הדוס מינט, הקרס הבייס שמחה. משיב הקרס הבייס רמון עם שמחו. וביום תב, אי אוי ללמיילו באצילס ובחין פרילס אימא בון עם בינה בסוגה בו ירנסוף הנעלה, הניגלו, עוז, ימות איז יומתי בזה אוילה למיילו באצילס, שאויר אינסוף משטל שלו ויואיר את עוז באופן שיהיה דרך ומובי לתפיסה והסוגיה, באמת שיכולים להסיק מויר אינסוף ברוך הוא הניגלה. איז יומתי בזה הצימצום באמת. בינה איז הצימצום לגבי חוכמה. אז הפרוביטוס הוא מסבר זיין, מת הסוגיה, מת הבונה, ואיך שהגילוי רב מאויד, אז זה הגבולדיגי איסגלוס, דצים צומיס כדי שם נסגלה בהם. נסיברת נסגלה, איזעת כנפח להם מיוגן לשמחו. ושאויו בחוי שרואו איר גודוי, או גילו איר נסוף ברוכו, המסגלה לבחינה שיש בהסוגה. לי יש איזה תפיסה, בהסוגה בואי פני מלך, המסגלה עוז. ימות איזבט הגילו איר גודוי, וכמו ידך מושל הנשומה שמסנגס בוינו מהבור מזיב השכינה, תח עשה יויסו מסתבשת בגוף הגשמי, ונפרדו משום, ואולסו למוקר חויסבו, שמסנגס בגנית נועל יוין, וננס מזיב, חולו, הנועה בתיינו גניף לו. ועל זה נאמר לאן חילו יואבה יש, שמסגלה אויר אינסוף ברוך הוא בבחינס יש. לאן חילו יבא יש, אז אדופס הסוגה. ליוס הסוגה בתפיסה לנשומה, ליוס ננס מזיב אויר הנל. דיינו שיש הסוגה והבונה שיוצא מאפיל על איר גודוי. אירות הסוגה אינדה, מאפילת, אפילת עם איר גודוי, אפילת עם מצב ונאפילו. לא סיומתם. וזהו בנור יעברו ברוגל, שום נשמחו בוי. פירוש בנור היועצה מעידן, שהוא בינה, ידוע אז,
פרנה מדרגה פוסיסט עדן, דזי חוכמה. גן עדן, דזי ביה זיבת גן עדן, נור היועצה מעדן, לאשקה שזה גן. קומדושת הזה, ספרן המדרגה פוסיסט עדן. ספרן דנור היועצה מעדן, פוסרס משקה שזה גן, בוסי דוס דר סיידר פונדם, עדן יש חוכמה, נור היועצה מעדן יש בינה, לאשקי סגן, דגן דוסי שם מלכוס. אין מלכוס הם ממקבו, דולמטו יש שם ממקבו, דמסגל וספון בינה. וזהו בנור יעברו ברוגל, שום נסמך הבוי. כי פירוש בנור היועצה מעדן שהוא בינה, הוא העלייה בכל רגל משלוש הרגולים, ושום הוא מקויר השמחה. וכל זה הוא מבחינה סמויכן דהימה. תוס אלטי סמויכן דהימה. ותוס הסבינה, אוי לומר בו, גן עדן אליון, גילו איתנו גן השומס לפי הסגוסם. תוס אלטי סמויכן דהימה. אבו מויכן דה, תוס חוכמה, החוכמה מיינת מוצא, אין נקרו מה שאין מושג, למיילו, מיילו, מבחינת בינה והסוגן. דיינו שמסגל לבחינת סוגן סוף ברוך הוא, מה דלס מחשוב בתפיסה. ולא ניתן לו נסבוי, מה חשאין שום שום תפיסה בסוגן. ואין גילוי זה בוזת הגילוי, איבן פשטית נשבוזת הגילוי. דגילוי איזו ביטלו הסוגן. וביטול הנשומס במציאוס ברוך הוא סוף ברוך הוא, דלס מחשוב וכולו, תפיסה בי. והגילוי הזה הוא שהוא נסגר לי בשבס. שבס ואת נסגר להם פשטית נישט. המקן נישט מעסיק זה. זה גבל דגי הסגלוס, זה הסגלוס או אמס. אבל כיסים חברת נשפונדם. בוס ואת יוס, ואת היסבטלס, ואת הדוויקס. ידוס יש חוכמה, דוס רוב צריך מריחן דאבה. בעניין גילוי זה הוא ביטול הסוגה, הוא ביטול הנשומס במציאוס בוירו נסוב ברוך הוא. דלס מחשוב בתפיסה בי. והגילוי הזה הוא שמסגר לבשבס. ולכן אמרו בכוי שיתירו לדבר בדברי תירה בשבס. זה בכוי שיתירו. ועל הכוי רייסה מחוכמה נפקס. פירוש נפקס יועצס לחוץ, כמו נפקס לבר. שהאורה בלבד היועצס מחוכמה. אבל אסמיס החוכמה אירומו ונסגובו למיילו מיילו מבחינת רייסה. דאסמיס החוכמה נוכח הפונטירה. משקוס מוקמחר, בשימה אריזה, נויבליס חוכמה של המיילו תוירו, דה שתית, נחזה, נויבליס חוכמה של המיילו תוירו, ישית פון, בשימה אריזה, נויבליס, דוס פסי נויבול, דוס איס פסי פלטה רופת, איס פסי חוכמה עליין, שבס איס חוכמה עליין. ובגילוי זה לא שייך שמחה בתיינוג. שאין השמחה בתיינוג נראה ונרגש, אלא במה שיש תפיסה והסוגה, איך שיוצא מאפלו לא ירגודו אלו. אז ידוע הסוגה, ימות ידוע שמחה. באינו בוס מנטוס, מה שנרגש בחינס ירגודו אלו, שהוא בחינס מיילו מיילו, ארמרגיש דמו ירגודו אלו. ובאחר שיום משיורד מטו מטו, הנה בא לא יישא ממטו מטו למיילו מיילו, תגדל השמחה מויד מויד. וכל זה לא שייך אלו במויכן דהימה, שהוא גילו אירנסוף כנס יש והסוגה, איך שהוא מיילו מיילו. אין בינה ידוע הסוגה במיילו מיילו, הפשטי תספחית לגבי מטו מטו, ומיילו אותו שמחה. אבו מויכן דהאבה שמבחינת גילוי, מה שלמיילו מהסוגה, שום לו שייך מיילו ומטו כלל, ומיילו ומטו שובין, וכרשיך וכאוירו, שגם חושך לא יחשיך. אז במילה, אז עידות נשתו כשמחה. הרקפין צריך נעיך מדרגה, או בכשמחה נשתו. ודיגדו כלושין כחשיך וכאוירו בשני קופין, ותכל ידע בזוגן, חשיך וכאוירו, ועושה כחשיך וכאוירו, ואבלי למימה חשיך וכאוירו, אבל זה לא שנים אין מוקריס כחשיך וכאוירו, אלא משום דחשיך וכאוירו בלבד לא ישגה, אלא לא אימא שגם החושך לא יחשיך. אבל כחשיך וכאוירו בשני קופין,
משמע, זה לא יזו שגם החושך לא יחשיך, והחושך שובל לאויר, אלא אף האויר שובל החושך. כאילו במוזג את זה, חשיכו כאוירו ואוירו כחשיכו. מה שנשתוק, זה היה לא שאני מבין את הרופת, in was steht in soja dachter das was nur von soja aber ich habe doch euch der holne eure mischachon kamei alle neuer in seine verem gabem mischachon das heuscher und dann noch alloschen be kesser elgen aber gab die eu eure zach eure mitzug sich uchemu kodam ilaseilois die gab ilaseilois das uchem mit das schwarz das ist der eure das sie heuscher is a khoysh khad ze be oyr und roy ze be khoysh is kin sim khn shtofn dem a gefindt er sehr reiche madrege aber nicht geder von oyr war zen nemar noch so grei war zen nemar yoshes khoysh sisroy ארום אם איז חוישך שאין שם אויר בגילו הסוגה כלל, אלא ביטול הסוגה. ולכן אין שם בחינה שמחה בתיינוק בגילוי בחינס ביטול זה, מחד אלס מחשוב וכולו. שתוקן הסוגה. בינו נחשב בבחינס עליה כלל, הקלוס גאון שרוף מעליה, שאין אויר לממטו למיילו, רק שהוא בוא לבחינה מדרגה שמיילו מטו שובין כנר. הקומצו מדרגה ושמיילו מטו שובין, כי שמחה נשתו. ידוסי שבס. בזהו, פרק בייס, בזהו שמרתם את השבס כקוידש אי בעצמו. אי בחינס קוידש או אליין, בחינס חוכמה, מויכן דאבא שמסגר לי בשבס. מה שאין כיומתם נקרא מיקרו קוידש, האורי באלמה מקוידש שואל יוין. אותו מיקרו קוידש, מיקרו איזו סמרופת, וזה הרוי געניין. אבל קוידש דוס דמוקר, זה ידוע, אז קוידש דוס חוכמה, או מיקרו קוידש, ובוס מזמם שיך מחוכמה צובינה. דוס שתית, אין הסוגה, דחיליק מחוכמה מדבינה, איזו אז חוכמה, דוס דארשתה נקודה בסיפל טיינת. Er bist noch allein nicht dafür, was Punkt zu maßbar sein. Am Norden ist er aus Maßbier, Norden probiert er zu maßbar sein, bei Proteus, und bis er kommt zu Abonne, ein ganzer Binien, er bringt ein Moschel, er bringt ein Zustell, er beut uns ein ganzer, das ist die besondere Kirche von Nasbore. Ja. was der koech von na dausen auf zum eurer sein salle bobes also ken nehmen a reihen und es mir paar teer sein und es auch ruhig geben mit der moschel mit der maise mit der sipu und auch auf mamchi sein bis im wert bringt da säure raus was die säure raus die säure ist ich mides kommt von binne Eim abonim smecho, is eim, das is bine, und simche, das is in is galuyois. Is am daf jene moira sein, da predige, is a simche, am daf jene moira sein, le tshuwe, is eget apazasot, alts bederg, er bringt a robet mit verschiedene rayenes, und as matzliach, aus a moira sein. Was is moira sein? Moira sein, die mides. Ist die Säure von Seichel, soll pennen ab dem Mides, das ist Galus, das ist Jomtev. Das ist Bine. Aber Schabes ist echt von der Sorge. Schabes ist Koidisch, Koidisch ist Mubdl. Was ist das Schabes? Sagt er, Bezeu, Perik Beis, Bezeu, Schmartem es a Schabes, ki Koidischi. I beatzmo, I prinas Koidisch o Elioin. פרינס חוכמה, ידוע, אז קוידה חוכמה, דוס קוידש. פרינס חוכמה, פרנק קוידש, פרנק קודש.
Koidesh ist der Mocker von Gedusche. Und der Loschen Koidesh meint Muvdl. Das ist es im ganzen Echer von der Sorge. Maschenke Yomtev Nikro Mikro Koidesh. Mikro ist, was man ruft. Haore Baalme mit Koidesh Elion. Das ist ein Pikabole Nesach Oidi Soide Abe. Betoich Moichen de Ime. Mikro Koidesh ist, als ihr Bert in Abe, wo das ist Rochme, voran der kleinere Madrige, das geht jetzt auch abgekommen Niederriker, es kommt das auch in die drei Mides Achronis. נצח עוד יסויד, הנון ואתוס נמשך עם מדרגה פון אימא. נצח עוד יסויד האבא, ידע ספירי על פיקבולה איז מורכב פונסו פונסו ספירס. איפרנן אבא ודוסי חוכמה, איפרנן די בינפו שבחוכמה, הנון איפרנן דה דה שבחוכמה, איפרנן דה חסד שבחסד שבחוכמה. ביס איפרנן דה נצח עוד יסויד, was nesach heute soll das ja plus spiel la zulas ist von der idee aber wird nimmt sich in morgen die ime das ist immer wird nimmt sich in der erste madrige von binne schare gam bei jomte beginnen morgen die ime zog lahm sich morgen da der abe ki morgen da abe die ime gam sie beginnt sich mit kommen kem einen beginnt doch nicht betrachtet beschollen eloa yes nimmt sich mein כאין ביש חוכמו בינן תרין רין זה לא מספר שין. שתומד נמשך פרינס ביטל מויכן דה אבא, ליס פרינס מויכן דה איבא, איסגלו זה התיינוק. שהתיינוק הוא גם כממשוך אשר נסוב ולס מרשוב את פי זה. בחזר נוחמו, ולא התיינוק מסוב זו ניפחות חז בשולם, אלא שניתן לו אונס בגילו עיר זה מחמס ירידס ושטר של עיר בגילו זה, עד שבו לעסוגה, איך שעיר גודוי. וכל מה שלמטו מטו כולה גם מיקלוי, וכן סוד ושמח. תסידר את הזה. פון חוכמה, פודוסי שבס, פון דוטן ואת נמשך, תמשוך את צובינה. דוסי זמויכן דהימה. איתרי, תסידר איז, אז, תסידר איז, אז דאב זן החיבור פון אבא ואימה. Abe ist der Scheurisch und Binne ist der das ist das eh wie auf der wie ein Stuhl, wie verrannen der Mann ist Abe und die Weib ist Ime. Und der Seder ist, was ist der Seder? Als der Tate geht da raus in Dresden nach Arbeit und er bringt Geld. Und mit dem stolt man nur für die Stub. Aber wer das mit Pateach, wer daget da die Stub so sein, ke de Boe mit alle Protein, das ist abgeht von die Ime, von die Mame. Und als ich sehe, in dem Körcher wie Lode, ist das Schöre, es gibt der Tate. Und aber da, wer auch dem Körcher zum Pateach sein, von dem Schöre, von dem Abbe, machen mit dem ganzen Blatt, das ist der Körcher von die Ime. Ist der Koech von ihm ist Arobtrogendos. Arobtrogendos, also wenn man dem Metzies Gluio und Arroisnemen die Koeches, was sie da in dem Koech haben, aus Megale sein und Befahret sein, bis sie wird der Blatt Scholem, mit der Kopf, mit der Hart, das ist der Koech von ihm. Ich wollte der Koech von ihm, der Koech von ihm ist, darf ich das aus Arobtrogendos. Und davor war dann schon ein Beis. Da war dann schon ein Beis, ein bisschen dem Abbe mit dem Mime. Was ist schon ein Beis? Also ich werde ein Spoe, die Mime will mit Kabo sein von dem Abbe und der Abbe will mit Spier sein. Und sie da ein Chibu von Abbe und Mime. Ist jemand, ist das geht der Boe. Das ist, was ich steht, das Chochmo Bine ist ein Beiesch, der Chochme, weil das noch nicht mehr fuhret, das auf der ich, weiß noch nicht, was das ist, also über der Körper habe, weiß noch nicht, was es sein. Später, es kommt auch aus dem Blatt, setzt mit dem, wird nicht egal, der ganze Koyach ist in Abe, in Stock, in Pirut, das ist Simche, Simche darf sein, darf kein von Pirut,
aber was ja teinig ist ja da. Er versteht doch allein nicht was, aber es ist, aber teinig ist ihn da. Es möchten da, aber das ist teinig, und möchten die immer, das ist Simche. Klar, bis was oinig ist da Schabes. Adrabe, Schabes da mit was oinig. Jomte besteht da mit was Simche. Ja, du musst essen Fleisch, ein Stück Mitzwe Schabes. Steht, weil bei der Echtal, ein Mensch sagt, mit Anik vom Fleisch, also ist nicht schon genau, da fahre ich doch, aber ein Stück Mitzwe darf kein Fleisch mit Wein. Was schenkt in Jomte, Jomte da Mitzwe darf kein Fleisch und Wein. Das ist Jomte, das ist Gilo Yassimche. Wir sehen noch einmal die Stickel. וזהו שמרתם ושעשבס כקוידשי. אי בעצמו יבחינס קוידשי אלי, יבחינס חוכמה מויכן דאבא שמסגלה בשעבס. מה שאין כיומתם נקרו מיקרו קוידש, האורי בעלמה, מקוידשי אלי, נאי דאבא, דוסי נצח קוידשי דאבא, בתוך מויכן דאימה. שגם ביומתם בגיני מויכן דאימה צורך להמשיך מויכן דאבא. כי מויכן דאימה הגם שיבחינס יש, בכל מקום אין יבחינס דובו נפחת חז בשעון. אלא הוא היש... אין טרן ראין זה במספר שין. שתומת נמשך פרנס ביטל מויכן דאבל ליס פרנס מויכן דאיבה יסגל לסעתיינו, שעתיינו הוא גם כמשוח עשור נסוב ברוך הוא לס מחשוב, ולא יתאה למסוב זו הניברה שלו, יש נזה לא נספיקית, נו, משום דאנד הרבוך מהמשך זה אין מר בביר, זה שפט זה איך. צהלת הקדום מצומז בזיין, פוסידוס די מצה. בעזר השם.